שלום וברכה מוריי ורבותיי, זוכרים את הצפרדעים שקפצו לכבשן האש בכדי להוכיח את גדלותו של השם יתברך, בכדי לקדש שם שמיים? הסיפור לא נגמר שם. לאחר מכן הם זכו ונשארו בחיים, אבל הסיפור לא נגמר גם שם. לאחר הרבה מאוד דורות היו 3 אנשים צדיקים בשם חנניה, מישאל ועזריה, שלא הסכימו להשתחוות לפסל למרות שאיימו עליהם. כאשר לא ישתחוו, הם יושלחו לכבשן האש. מה שקרה שם היה כדלהלן: עמדו חנניה, מישאל ועזריה ואמרו, אנחנו מוכנים להיכנס לכבשן האש, ויש לנו רבנים טובים שמהם למדנו את זה. לרבנים שלנו קוראים הצפרדעים, כי אם צפרדעים קופצים לכבשן האש בכדי לקדש את שמו יתברך, גם אנחנו נקפוץ לכבשן האש בכדי לקדש את שמו יתברך. הם בראו דרך הנביא האם הקדוש ברוך הוא עומד להצילם. האלוקים אמר לנביא, תאמר להם שאני לא מציל אותם, הם הולכים על דת להישרף, והם הלכו על דת להישרף. בפועל קרה להם נס, ואף אחד מהם לא נשרף. שלח האלוקים את המלאך שירד ויצנן את הלהבות, כך שזכו 3 לצאת בחיים ולקדש שם שמיים. מה ההיגיון בכך? דבר אחד בלבד: ישנו דרך הטבע, דרך שכל אחד מאיתנו חי על פיה, יש לה חוקים משלה, ואין אף אחד שיכול לשנות אותם. היחידים שזוכים להנהגה של נס למעלה מדרך הטבע הם אותם שמתנהגים בעצמם למעלה מדרך הטבע. אם אתה עושה משהו שהוא משהו טוב שלא בדרך הטבע שלך, אתה זכאי לנס למעלה מדרך הטבע. אם אתה זקוק לנס, תחפש את המצווה הכי קשה, שאין לך כוח לעשות אותה, שאתה לא אוהב אותה, לא מתחבר אליה במרכאות, ודווקא אותה תעשה בצורה הטובה והמושלמת ביותר. כי אם אתה עושה ושובר את הטבע שלך, משמיים ישברו את הטבע של העולם למענך, ויזכו אותך לנס אישי. שווה ניסיון, שווה הצלחה, ושווה לכולנו לראות עד כמה הדברים עובדים ופעילים, גם בצפרדעים, גם בחנניה, מישאל ועזריה, וגם בדורותינו אנו. ברוכים תהיו.